מה המצב חברים? תודה שחזרתם. ברוכים הבאים לכל מי שמצטרף חדש. כן, כן, אני מיכה המטייל בעולם בחדר המלון מקליט משהו שעלה לי בימים האחרונים, תוך כדי הטיול עלה לי זה. וב-24 שעות האחרונות גם התחבר לי להרבה מאוד דברים שקורים ורציתי לשתף אתכם. והוא בעצם שני דברים. הראשון הוא נקודת הקפיטוליישן שבה נמצאים האנליסטים. קפיטוליישן, דהיינו, הם כבר זורקים, הם נכנעים, הם אומרים, אף חברה כבר לא תצליח, בואו נוריד את הדירוגים. זה דבר ראשון. ודבר שני, איך האנליסטים, שהם אמורים להיות האנשים המתקדמים ביותר בידע שלהם על חברות, בדילי למול מה שהשוק משדר. ואם הם בדילי, והם האנשים המתקדמים ביותר עם הידע הרב ביותר, האם יכול להיות שאנחנו נדע טוב מהם? אז כן, כמו שאמרתי בהתחלה, מיכה מאמריקה מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם. כל מה שתראו בסרטון הזה, חלקכם הוא יעצבן אותו. ברור לי לגמרי, הוא סרטון לא טריוויאלי, כי הוא במידה מסוימת הולך כנגד המוסכמות, כנגד כל הדברים שדיברנו עליהם, או לאו דווקא דיברנו פה בערוץ, אבל דיברו עליהם, חינכו, לימדו. אבל כן, כמשקיעים אנחנו צריכים גם לאתגר את עצמנו ולשאול את עצמנו שאלות קשות כדי לדעת אם אנחנו בכיוון נכון, או שאנחנו כמו כבשים הולכים בכיוון מסוים. אז בוא נתחיל. בוא נתחיל בעצם נשתף את המסך, נשתף את המסך. רגע, בוא נשתף את המסך. הנה, ערוץ היוטיוב אתם כבר מכירים, לא את זה רציתי להראות, רציתי להתחיל עם זה. ב-13 ליולי, בהמשך לכבר כמה שבועות שזה קורה, האמת כמה, לא הרבה שבועות, שבועיים, יש לנו כמות אפגריידים, העלאות מחיר של אנליסטים בכמות מצומצמת, לעומת הורדות דירוג בצורה משמעותית. הראיתי את זה בחלק א', אין טעם לעבור פה על החברות, כי באמת זה חוצה חברות, חוצה סקטורים, חוצה כל דבר שאנחנו מכירים. ואז בעצם שאלתי את עצמי שאלה, אמרתי, האם יכול להיות שהאנליסטים, שהם מכירים בצורה טובה ביותר, את המצב בשוק, במה צפוי, הם יושבים עם מנכלים, הם יושבים מעריכים את השווי, למי שלא יודע, אנליסטים בדרך כלל מחשבים קדימה שווי של חברה, או מה יהיה מחיר המטרה שלה, סביב חודש ספטמבר-אוקטובר, יש כנס משקיעים, הם יושבים, שומעים, דברים שאנחנו אפילו לא חשופים אליהם, כן? שומעים, מדברים עם ההנהלה, מדברים עם המשקיעים, מדברים, מכירים את השוק, בצורה הרבה יותר מעמיקה מה שאנחנו מסוגלים, כי זה העבודה שלהם. האם הם מסוגלים לטעות כל כך הרבה, או לפספס כל כך הרבה? כי בסוף הם לא יטעו, הם יורידו את המחיר לאיפה שהוא כנראה יגיע, אבל יכול להיות שהוא כבר יגיע לשם. כי כשמסתכלים בחלק גדול מהורדות הדירוג, בעצם המחיר של המניה כבר שם, אז כל מה שהם עשו זה אוששו את מחיר המניה, ואם הם מאוששים את מחיר המניה, אז אני לא צריך אותם, אני יכול להסתכל בגרפים, נכון? לא משנה אם זה בגוגל פייננס, יאו פייננס, אם זה בטריידינג ויו, אפילו בפינוויז, שאני אישית לא משתמש בו, אני משתמש בטריידינג ויו, אבל סבבה, כאילו בסוף אם מחיר המניה הוא כבר מחיר המניה, מה אני צריך אותם שיגידו לי מה זה? ואז עולות שאלות הרבה יותר מורכבות. קודם כל, האם זה מקרי? האם זה מקרי לתקופה הנוכחית, וזה לא קרה בעבר? ועוד מעט אני אראה לכם כל מיני נתונים סופר מעניינים בעזרת אחד האנשים שחשף אותי גם לכל מיני חיתוכים בנושא הזה, קארטר וורף, וגם נדבר על המורכבות שלנו, כריטייל אינבסטורס, עם כל הקבצים שאנחנו מחזיקים, האקסלים, לעשות EPS, לעשות חישובים עתידים, להגיד בעוד 5 שנים זה יהיה, כשבעצם האנליסטים הכי מתוחכמים לא יודעים להגיד 12 חודשים קדימה. אז בואו נצלול לנתונים, בואו נסתכל רגע בעיניים למצב. אז ראינו את הורדות הדירוג, ראינו את העלות הדירוג, בעצם מה שהניע את כל החשיבה. לכל זה הצטרף בעצם כל מיני נתונים שאספתי, שבעצם ב-24-48 שעות האחרונות אנחנו מקבלים לא מעט הורדות דירוג, לא רק של חברות, אלא גם של ה-S&P 500. איך הוא יסיים את השנה? נכון, חלקכם שואלים אותי, מיכה, תגיד, נסיים עדיין ב-4,800, נחזור לאיפה שהתחלנו, מה יהיה עם הערכות, מה פה, מה שם. ואז כל הנושא הזה בא לדיון מאוד משמעותי כרגע אצל המשקיעים הגדולים. לא, אצלנו לא מדברים על זה. במשקיעי הריטל לא מדברים על זה. אומרים, יהיה בסדר, אם המניה יורדת, היא לטווח ארוך. זה לא צריך להיות ככה. ממשיכים. אז תראו, מה שאתם רואים כרגע בגרף הכחול פה, יש לי אותו, אין לי אותו פתוח. מה שאתם רואים כרגע בגרף הכחול פה זה בעצם לפי חודשים, תזכרו בארצות הברית התאריכים כתובים הפוך, זאת אומרת שאתם רואים את החודש לפני היום, מה היה קונצנזוס האנליסטים, איך ה-S&P 500 יסיים את השנה. אני מזכיר לכם, זה האנליסטים הטובים ביותר בעולם. עובדים בבנקי ההשקעות הגדולים ביותר בעולם, בבנקים הגדולים ביותר, זאת אומרת, תותחים אחד אחד, אי אפשר להגיד, מה, זה מישהו שלא מבין כלום, מצטרף אתמול לבורסה.
תותחים או תותחיות. שימו לב, הם העריכו לפחות עד ה-19 לינואר, תזכרו את התאריך הזה, 19 לינואר, ש-S&P יגיע קרוב ל-4,900, מה זה קרוב? 4,982. 19 לינואר. למה אני אומר 19 לינואר? בואו נעלה את הטריידינג ויו, ונעלה את ה-S&P, SPY, SPX. SPX, דיילי. ה-S&P, כמו שכולם פה יודעים, הגיע לפיק ברביעי לינואר. זאת אומרת שאנחנו 15 יום לפני כבר ראינו את ה-S&P הולך אחורה. אגב, 19 לינואר נמצא פה ה-S&P כבר ב-4,590, ואנליסטים, איפה הם היו? רק אז התחילו להוריד את הדירוגים שלהם. זאת אומרת שאנחנו מקבלים מידע, יותר נכון, סליחה, רואים בגרפים שכבר המדדים קורסים, האנליסטים עדיין לא מורידים את הדירוגים, רק מתחילים ב-19 לינואר, מתחילים להוריד את הדירוגים. שימו לב, מורידים, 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 ובעצם נכון להיום הם בקונצנזוס של 4,617. אם מסתכלים על ההשוואה בין ה-S&P באדום לבין הערכות האנליסטים, שימו לב, הפיק היה 19 לינואר, איפה שהסמן שלי, ואיפה שהאכבר פה, היה הפיק של האנליסטים, יש לנו פער. ואז הולכים אחורה ואומרים, רגע, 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 רגע. יכול להיות שזה קרה יותר מפעם אחת, אז בואו נסתכל, שימו לב. בעצם כשאנחנו מסתכלים, יש לנו בשנתיים, שלוש האחרונות, מספר אירועים דרמטיים. קוביד, אירוע ראשון. יציאה מקוביד, אירוע שני. הפיק של 19 לינואר, או רביעי לינואר, תלוי איך אתם מסתכלים, 2022. אירוע שלישי. ושימו לב, הקווים המקווקווים הם האירוע שאנחנו רואים אותו בגרף. הריל טיים, התוצאה של המשחק. והקו הכחול הוא הערכות האנליסטים. שימו לב מתי האנליסטים התחילו להוריד את הדירוג לקוביד, לאיפה הם הגיעו בכלל. שימו לב, כשהסתיים קוביד, מתי הם התחילו להעלות את הדירוג. בסיום המשבר של הקוביד, כן? במרץ 2020, כשהכל התחיל לעלות למעלה בטיסה, היו אנליסטים לא מעט שעוד הורידו את מחירי המטרה שלהם. שימו לב. ולקח להם בעצם כמעט חודשיים, שלושה, לחזור לתחזית עלייה, ואז הם עושים אוברשוט משמעותי, כי הם פתאום אומרים, רגע, הכל רץ, אנחנו מפספסים, אנחנו טועים, מגזימים, לוקח לנו משהו כמו חצי שנה להגיע להערכות שלהם, הם שוב ממשיכים, אנחנו רחוקים משם, מגיעים לפיק, והם מאחרים. עכשיו יש לי פה את רשימת האנליסטים גם. עכשיו שלא תגידו, מיכה, לקח את האנליסטים מאפנים. יש לנו פה את סביטה סוברמניאן מבנק אוף אמריקה, יש לנו את בריין בלסקי מ-BMO, יש לנו את מניש דש פנדה מברקליז, יש לנו את גרג מ-BNP פריבס, יש לנו את אריק ג'ונסון, יש לנו את סקוט, יש לנו את ג'ונתן, יש לנו את בינקי, יש לנו, אתם רואים, אפילו תום לי נמצא פה עם הערכות שלו. כולם נמצאים פה עם הערכות של ארנינגס פר שר של המדד, ואיך תסתיים השנה. אין פה בנק השקעות מכובד שלא נמצא ברשימה הזאת, אתם מסכימים איתי. אז איך זה יכול להיות? איך יכול להיות סיטואציה שבה אנליסטים שמכירים טוב מאיתנו, חד משמעית, שלא יהיה מישהו שיחשוב שאנחנו יודעים יותר טוב מהם, אפילו שאני חושב שאני יודע יותר טוב מהם, טסלה, אבל עזבו, נו, ברצינות שנייה, שהם יודעים הרבה יותר טוב מאיתנו, יושבים בישיבות המשקיעים, יושבים בהנהלות, יושבים ומדברים, איך הם מפספסים ככה? ואם הם מפספסים ככה, עולה שאלה מאוד מורכבת, ואני אשתף שוב את המסך. האם יכול להיות שאנחנו, כשאנחנו מסתכלים קדימה, ואני מראה לכם במקרה מודל אחד שאני עובד איתו, מודל EPS למחיר מניה, לוקח באמת מעט מאוד שדות, לא עושה יותר מדי הנחות קדימה, אבל עדיין מסתכל על איך אנליסטים חושבים שחברה מסוימת תצמח בחמש שנים הקרובות. מזכיר לכם, אנליסטים, מחיר מטרה, 12 חודשים לא הצליחו. אז חמש שנים זה הופיום, זה מקווים לאיזשהו מספר, כמו שכל אחד מאיתנו, ואז באמת אנחנו בשוויון, כל אחד יכול להמציא מה שהוא רוצה, מה זה משנה? כנה לגבי מה יהיה ה-APS, או מה תהיה הצועה וכו'. ויכול מאוד להיות שוורן באפט, כן, כן, אותו וורן באפט, שכל מה שהוא אומר זה, אם אתם לא יודעים, תשקיעו ב-S&P 500, נדעת 500 החברות הגדולות ביותר, יכול להיות שבעצם, כל מה שבאמת צריך לעשות זה לבסס את מרבית ההשקעה ארוכת הטווח שלנו באותו מדד שמכיל את הכל,
מכיל מיצוע שכל הזמן משתנה בין סקטורים שונים, ובעצם לא מפיל עלינו, בדבר הכי חשוב שלנו, בהון שלנו, לנסות לאתר את אותם מניות על בסיס אנליסטים, על בסיס ניתוחים שלנו, על בסיס כל דבר אחר, שעם המקצוענים ביותר מפספסים בכמה חודשים, והפספוס הזה, תחשבו, זה הרבה, זה 20% ירידה של ה-S&P, הם פספסו מרביתם. יכול מאוד להיות שלנו הסיכוי לנחש, או יותר נכון, אני אתחיל בלנתח, לנתח נכון השקעה ארוכת טווח, כמעט בלתי אפשרי, יכול להיות שבעצם כל מה שאנחנו עושים זה לנחש, ואם כל מה שאנחנו עושים זה לנחש בלבחור מניות, יכול מאוד להיות שיש לנו שתי חלופות. וכן, ברור לי שתרשמו לי פה בתגובות שאני אולי טועה וזה, וזה בסדר, זה לא חד משמעי, זו דעה, אבל היא דעה כדי לפתוח לכל אחד מאיתנו את הראש ולחשוב על זה שנייה. יכול מאוד להיות שבהשקעה ארוכת טווח, ואני לא מתכוון לתירוץ של טרייד שלא הלך טוב והפך להיות השקעה ארוכת טווח, אני מתכוון באמת השקעה ארוכת טווח, יכול להיות שכל מה שאנחנו צריכים לעשות זה דולר קוסט אברג' ל-S&P 500, אולי לנסדק, וזהו, לתת לזה לרוץ, וכן לקחת פורשן קטן, חלק קטן, ולהגיד, אני את החלק הקטן הזה מוכן לאמר איתו, לסכן אותו, כי בעצם S&P 500 זה כרגע המדד אולי המקיף ביותר, המכיל ביותר, נקרא לו הממוצע ביותר, שמאפשר לנו לא רק להגן על הכסף שלנו, אלא בתקופות שהכל רץ טוב, כמו בחמש שנים לפני השנה, גם להכפיל את הכסף בחמש שנים, שזה לא רע בכלל. צודקים, טועים, יכול להיות שלמישהו מאיתנו יש דרך פלאית לנתח מה יקרה בעוד חמש שנים, הרי ראינו, הם לא ידעו לנתח מה יקרה בעוד שלושה חודשים עד חצי שנה. שאלה? אז כרגיל חברים, אני מקווה שנהניתם מהשאלה, תהייה, דעה, נתונים. זה, אני אומר חד משמעית, ברור לי שהסרטון הזה הוא לא טריוויאלי. ברור לי שהסרטון הזה שובר הרבה מאוד מוסכמות, שובר הרבה מאוד תפיסות. אז שנייה לפני שאתם כותבים לי שאני טועה, שווה לחשוב רגע ולהגיד רגע. תחו לחזרה לקבצים, לכל ההנחות שעושים קדימה בהשקעה ארוכת טווח, ותשאלו את עצמכם, יכול להיות שאנחנו מניחים פה דברים על בסיס אנליסטים, שאנחנו יודעים מראש שיש סיכוי שהם טועים. ויכול מאוד להיות שצריך פשוט בחלק מהתיק לעשות טריידים, למכור, לקנות, בהתאם לסטופ-לוסים, בהתאם לנקודות מחירה שאנחנו מסמנים לעצמנו. ובככה לשמר לעצמנו את ההון ולא לסכן ולקוות לטוב. אז אם נהנתם מה שראיתם, פרגנו בלייק, תרשמו לי כמובן בתגובות, ברור לי, תרשמו לי בתגובות, מה שבא לכם, הכל טוב. וכן, אני מקווה שהתגרתי לנו את החשיבה. עד הוידאו הבא, עד הסרטון הבא שיוציאו אותי פה מעטה, שאני קלו בו, אין לי שלט שמסמן את התאריך, אבל תניחו שהתאריך נכון. יאללה ביי.